היי. אהלן, מה שלומכם? איזה כיף שחזרתם אלינו לעוד וידאו. היום יש לי הפתעה מדהימה וכיפית, במיוחד לכל מי שמכיר את הדבר היפה הזה. זאת מור גפן. היי. זאת מור גפן. חברה מדהימה של 10 שנים כבר שעשינו דרך ביחד, ואני מאוד מאוד אוהבת אותה. היא רקדנית סופר מוכשרת, חוץ מזה שהיא בן אדם עם אישיות מדהימה ובחורה, כמו שאתם רואות, יפה כשלעצמה. אתם מוזמנות להיכנס לאינסטו שלה, וכמובן ערוץ היוטיוב שלה, שזה באמת חוויה כיפית להסתכל. אבל אתם יודעות למה אנחנו נמצאות פה היום? אנחנו נמצאות פה היום בשביל האיפור. יש לי היום צילומים, צילומים שהם לשם ריקוד ותנועה, יוגה ופילאטיס. ידעתי שאני רוצה שאלינור, כאילו היא הבן אדם שאני מתייעצת איתו לגבי, היא בעצם ממש, אני חושבת, אחד האבני דרך שלי בתחום האיפור. אני הרבה זמן מופיעה על במות, ופשוט כל פעם אני אוספת לעצמי עוד ועוד ועוד טיפים, ואני תמיד נעזרת בה. האמת היא שאנחנו באמת עברנו גם דרך ביחד, גם בנושא האיפור, איפור במה וכו'. אנחנו למדנו המון בכל התקופה שהיינו רוקדות יחד, כן? הייתי רקדנית, למי שלא יודע. אני כבר הגעתי לשלב שאני משאירה את זה קצת בצד, מור עוד כל הקריירה שלה לפניה, אבל מה שכן, אני אפילו אשים לכם, סתם אומרת לכם שלא, היא עדיין רוקדת, היא פשוט מסתירה את זה, והיא רוקדת ממש יפה. אני רוקדת בהסתר במקלחת. אבל אנחנו ניגשות לאיפור עצמו. יאללה? Let's do it. Let's do it. אנחנו מתחילות עם העיניים, כי אנחנו הולכות על איפור של צילומים, וזה הולך להיות איפור יותר דרמטי. זה איפור שיכול להיות שהוא מתאים גם כן למסיבה, או משהו כזה, לאיזשהו אירוע סופר פאשנבל. סקסי, אג'י. דפנטלי. אני רואה את זה. אני מתחילה עם מוצר של מק, הוא נקרא Painterly Pro Longwear Paint Pot, והוא נותן לנו בסיס לעיניים. ככה הוא נראה. אחד הדברים האדירים, אני חייבת להגיד. ואני מורחת אותו כבסיס לעיניים כדי שהצלליות יישארו יותר זמן והצבע שלהם יבלוט הרבה יותר, ואנחנו פשוט מורחים את זה על כל האפף עד לגבה. לא מתקמצנים, עושים אפילו שכבה שנייה. זה גם מטשטש נימים וכתמים למיניהם שיש לחלקנו על האפף, במקרה של מור אין לה כאלה, אבל זה בהחלט יוצר איזשהו מראה יותר נקי כבסיס למריחת הצלליות. מספק צ'יק צ'אק. אנחנו מתחילות עם 4 צלליות קוואדרו כזה של חברת מק. כשניגשת לקוואדרו המהמם הזה, אני מתחילה באיזשהו צבע מעבר. צבע בסיסי מהפלטה הזאת, אבל זה יכול להיות כל צבע שהוא בז'י ומסתדר עם גוון האור. ואני לוקחת מברשת שהיא פלאפי ובאמת מניחה את זה ממש בעדינות, רק כדי שהצלליות בגוונים החזקים יותר לא ידבקו ויהפכו להיות מה שנקרא פאצ'י, שיש קטמטמים כאלה וזה לא מתשטש כמו שצריך. אוקיי, אנחנו לוקחות את צבע החום הזה, צבע חום עדין, שגם מתאים לאזור השעם. וואו, יפה. כן, זה באנגלית קוראים לזה קורק. קורק, נייס. כן, זה לא ידעתי שקוראים לו צבע שם, אבל ידעתי ששם זה קורק, אז אני למדתי גם להגיד את זה באנגלית וגם עברית. דרך אגב, אני משתמשת במברשת של Real Technique, שהיא בדיוק מתאימה לאזור שקע אפאף. וואי, נעימה. כן, והיא נותנת לנו מריחה מדויקת בשקע אפאף. אנחנו בעצם, הרעיון שעומד מאחורי מה שאני עושה כרגע, זה להתחיל למעשה עם הגוון הכי עדין והכי קרוב לצבע אור שיש לך בפלטה, ולהמשיך לאט לאט לבנות גוון אחרי גוון, טיפה יותר כה, טיפה יותר כה, עד שאנחנו מגיעים בעצם לעומק של הצבעים שרצינו. אנחנו עוברים לשלב הבא. הפלטה הזאת גם מראה לנו מאוד יפה איך אפשר לעשות את המעברים. אנחנו פשוט נבנה את זה לאט לאט. אז אני לוקחת את הצבע הזה. מור, איזה צבע זה? לא יודעת. נראה לי חמרה? אפשר לומר חמרה? כן, אני בעד. בעד. אנחנו מורחות גם את הצבע הזה. يا
יופי, עכשיו אנחנו עוברים לצבע הבא, ואני ממשיכה עם אותה מברשת. למה עם אותה מברשת? כי אני בונה את הגוונים אחד על השני, אני לא ממש הולכת לשום כיוון חדש ומיוחד. אם הייתי רוצה פתאום להשתמש בגוון הזה ליד הגבה, אז בטח שלא הייתי משתמשת באותה מברשת, אבל כרגע אני ממשיכה לבנות את הגוונים ולהעצים אותם, אז אני משתמשת באותה מברשת. ואני כרגע נמצאת טיפה יותר לכיוון הצד החיצוני של העין. משתמשת באותה מברשת אפילו שזה הרבה יותר כהה מהקודמים? כן, כי אם המצב היה הפוך והייתי מחליטה להתחיל בכהה, זה היה רעיון לא טוב. אבל מאחר ואני כרגע בונה את זה כלפי מעלה, אז אין לי שום בעיה עם זה. זה לא פוגע בצבעים הקודמים, במריחות הקודמות. וואי, זה נראה כבר ממש יפה. אנחנו יוצרים פה איזשהו V-shape כזה, איזשהו אפשר לומר גם צורת C, כל מה שתרצו לומר, אבל אנחנו פשוט הולכות על החלק החיצוני של העין, אנחנו מורחות בעדינות את הזליות על החלק החיצוני של העין, על הפינה החיצונית, ומתחילות להעמיק את הצבע בפינה החיצונית. עכשיו אני בוחרת את הגוון הזה שהוא עוד יותר חזק ועוד יותר בולט, ושוב עם אותה מברשת עם חוד עדין ממש לרכז את הצבע. אז אנחנו החלטנו באמצע הדרך שאנחנו הולכים על זהב בפנים, ואז אנחנו מקים רק בעצם באג'ים, נכון? בגבולות, כאילו. נכון. אז אנחנו ניקח פלטה שאני חושבת שלא הראיתי לכם עד עכשיו. זו פלטה של מורפי. מורפי, כמה זה? נכון, הפלטה הזאת עלתה לי חצי מחיר. אני לא יודעת אם עדיין יש את ה... וואו. כן, זו פלטת השימרים שלהם, אני לא יודעת אם אתם מכירות את מורפי, יש להם כל מיני פלטות. היא עלתה לי משהו כמו 20 ומשהו דולר. אני אנסה למצוא עוד פעם את הלינק למבצע הזה, ואם עדיין קיים, אז אני ארשום לכם אותו למטה בדיסקריפשן בוקס, כדי שתוכלו גם אתם ליהנות מההוזלה הזאת. ואל תשכחו לעשות קניות ברשת עם קאשדו. קאשדו נותן לכם החזר של 5%, 6% של הקניות שלכם, ואצלי כבר אני הספקתי לצבור 200 שקל בשלושה חודשים. נייס. אז זהו, אנחנו נבחר עכשיו את הצבע הזהב הזה, את רוצה? אני ממש אוהבת את זה, השאלה אם זה מתאים לנו. מור הייתה רוצה לנסות את הצבע הזה. אנחנו לוקחות עכשיו מברשת של ג'ייד, זאת מברשת שטוחה, ומה שאני עושה זה את הפטנט הבא. אני לוקחת פייס מיסט של בובי בראון, ואנחנו מרטיבות את המברשת כך שכשאנחנו עובדות עם צבעים מטליים, מברשת רטובה תיתן לנו רמת גימור מטלי הרבה יותר חזק. אנחנו לוקחות את המברשת הלכה ואנחנו אוספות את הצללית על המברשת. מה לעשות? I'm a gold digger. She's a gold digger. בואו נראה. וואו, לא יודעת, אני חושבת שזה יפה. בחלק הפנימי של העין אנחנו נשתמש בצללית, אפשר לומר בגוון פנינה, כל צללית בגוון פנינה שיש לכם בבית. זה דבר שתמיד תמיד טוב לשים בפינה של העין. עברתי למברשת אחרת, טיפה יותר דקה, ממש לבנות פה את הצבע הבהיר יותר. אנחנו די סיימנו את השלב של הצלליות המהממות בגוון השקיעה, השקיעה הזוהרת של מור. ואנחנו מתחילות לנקות שקיעה באפריקה. שקיעה באפריקה. אנחנו מתחילות לנקות מסביב, ככה לתת קצת יותר תיחום לעין. שלב אחד, כשאנחנו מתחילות לשים את כל החומר
חומרים על הפנים. אני משתמשת ב-Yes to Coconut בשביל לנקות קצת את הפנים, גם מה-Fallout ובכלל מכל היום. שנייה לפני שאני מורחת פריימר ומייקאפ. דרך אגב, Yes to Coconut, בכלל Yes to, זה חברה שלהם Yes to Cucumber, Yes to Tomato, Yes to Carrot, Yes to... מכל הכיוונים שלהם, אבל אני חייבת את הליין הזה של Yes to Coconut. יש לו גם ריח מאוד מאוד מדהים. זה ליין שלהם של מי פנים וגם קרם לחוט ומסכות כאלה לעיניים וכל מיני. ניסיתי כמה מהמוצרים שלהם, אבל את המים, את המי פנים שלהם אני הכי אוהבת. מכל המוצרים, גם הריח שלהם וגם אני ממש מרגישה שזה מרקל לי את הפנים. אני לוקחת Clean Slate Timeless Smoothing Primer. זה פריימר של חברת טארט. פריימר מעולה, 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 במיוחד למי שיש נקבוביות פעורות. אנחנו לוקחות ואנחנו שמות ממש מעט בכל אזור של הפנים. חשבתי שזה חלק מהטיפול, כמו שיש בשטיפת מכוניות. אחרי מריחת הפריימר אנחנו עוברים למריחה של המייקאפ. אני בחרתי למור את המייקאפ של חברת מילאני, פאונדיישן אנד קונסילר באחד, במוצר אחד. קטע של מאפרת טובה זה מי שהיא לא אומרת תקני את זה ואת זה ואת זה ואת זה, שאומרת לך שיטות דווקא, כאילו לפי דעתי, כאילו אם יש לך ככה וככה את יכולה להשתמש בו גם בתור קונסילר, כאילו מה ההבדל? נכון, נכון. אני חושבת שגם מאפרת טובה או בכלל יועצת יופי טובה, היא בעיקר חוסכת לך הרבה כסף. נכון, היא מספרת לך על דילס שיש או על מוצרים שהם טובים שאת לא... וגם במיוחד בתחום הטיפוח והקרמים, זה בעיקר מקום שבו אנחנו מבזבזות המון המון כסף, אם זה אצל קוסמטיקאיות, כי אנחנו לא מבינות דבר וחצי דבר, תסתכלי רגע למעלה, ואם זה ברכישה של כל מיני מוצרים, של היי ברנדס, של חברות למעלה למעלה, חברות שזה עולה הרבה כסף, אנחנו חושבות שאם נרכוש מהם, אז אנחנו נקבל בוודאות מוצר יותר טוב, ולאו דווקא, לא תמיד זה נכון. ובאמת להבין מה מוצר טוב, או מה מוצר טוב גם לפנים שלנו, כי עוד פעם כל פנים זה... כל אור וכל בחורה זה עולם במלואו, אבל באמת להבין מה טוב בשבילנו זה עניין של מחקר, והרבה במחקר הזה אפשר לעשות, תסתכלי למעלה, ביוטיוב. זה מחקר שלא עולה לנו כסף, אולי רק קצת זמן להשקיע, אבל ללמוד מניסיונן של נשים שנמצאות בסביבת הגיל שלנו, שיש להם אותם נושאים אוריים שהן רוצות לטפל בהם כמו שאנחנו, וללמוד מהן. כלומר, אם אני אישה בוגרת והאור שלי, אני צריכה להתמודד עם כתמים, כמטוטים וכו', אז אני בהחלט יכולה ללמוד הרבה מאישה שהיא בגילי, שהצ'אנל שלה, שערוץ שלה ביוטיוב, מלמד אותי כל מיני דברים שקשורים לאנטי אייג'ינג. ואם אני בחורה בת 17, שהאור שלה חווה הרבה פיצונים ובעיות של שומניות וכו', אז אני בהחלט יכולה גם ללמוד בתחום הזה מה נכון לי ומה לא נכון לי, כך שהידע הזה לא נמצא רק בידיהם של הקוסמטיקאיות כמו בשנים עברו, אלא באמת הרשתות החברתיות מאפשרות לנו להביא את הידע הזה אלינו הביתה ולבזבז בסופו של דבר הרבה הרבה פחות כסף וגם פחות זמן. בסופו של דבר אנחנו מבזבזות פחות זמן, אם אנחנו יודעות מה שגרת הטיפוח הנכונה לנו, אז אנחנו מבזבז פחות זמן אצל קוסמטיקאיות או ברכישה של מוצרים שלא תורמים לאור שלנו, ונגיע לתוצאות טובות יותר, מהר יותר. תסתכלי למעלה. עוד. ומכיוון שמור הולכת להצטלם, אנחנו גם נשים לה קצת מייקאפ על אזור הכתפיים. נפר גם אותם. כי הרבה פעמים הכתפיים שלנו והדקולטה והצבא הם חלק מאזור הפנים שלנו. זה האזור שמסתכלים עלינו, ואנחנו במיוחד
שאנחנו באירוע ומצלמים אותנו, או כמו שמור היום ביום צילומים, אז זה בהחלט נתפס אם יש שוני, אבל אנחנו מאחדים את הכל בצורה מושלמת. עדיין את הכי טוב. ככה, השלב הבא אחרי מריחת המייקאפ זה קונסילר. אני משתמשת בקונסילר של בורז'ואה שנקרא Healthy Mix. זה קונסילר עם לחות וכמו שאתם רואות, אנטי פתיג. אנטי פתיג. המציירת למור כמה קווקווים קטנים. יכול לצייר לה גם קו על האף, קצת פה, ושמש. ואני הולכת לצילומים בעצם להיות אינדיאנית היום. אתם זוכרות את פוקאונטס? אוקיי. שמש על המצח. לא, זה מצחיק, אני רואה הרבה פעמים סרטוני פור, וזה נורא מצחיק אותי, בנות מציירות כאלה ציורים, כאילו נראה לי, כל מה שבילדות, כאילו לא נתנו להם לצייר, הם מציירות עם הקונסילר, כן. ואז הם מטשטשות אותו. כן. כל הזמן למעלה, למעלה, למעלה. בזמן שאנחנו נותנים למייקאפ ולקונסילר להתייבש, אנחנו לוקחים שני מוצרים, פודרות חומות, אחד של פנינה רוזנבלום, אחד של איזשהו ברונזר שלי, קוסמטיקס ישן שיש לי. זה בגוון חום בהיר יותר, ואני מערבבת אותו יחד עם חום כהה יותר, ואני יוצרת איזשהו גוון שמתאים לגבות של מור. אנחנו נשתמש בברונזר של בורז'ואה ואת הבאטר ברונזר של פיזישן פורמולה ואני אשחק בין שניהם כי זה טיפה יותר כהה וזה טיפה יותר בהיר ואנחנו נבנה את הקונטורים בעדינות. אני חושבת במברשת הזאת, מברשת מניפה, עבה. איזה ריח מדהים יש לזה, נכון? ריח של קוקוס. אני מתחילה בהיקף הפנים, פשוט לתת קצת גוון חם לפנים, גוון שזוף יותר, ועכשיו אני לוקחת קצת מהברונזר ואני מסטטת את הקו של עצמות עלי חיים. ואנחנו עוברות לסומק, לפלטה של לוריאל אינפליבל, שאני מאוד מאוד אוהבת, ויש פה כל הגוונים שרק אפשר לרצות. אנחנו בחרנו, מור ואני, את הגוון הזה, אנחנו נתחיל איתו ונראה איך הוא מסתדר לנו עם האיפור. משתמשת באחד אדום תמיד. אני כמובן תופחות את זה באזור של תפוחי הלחיים, וזורקות טיפה למעלה. אנחנו תמיד זורקות גם טיפה צבע על אזור הסנטר, כדי לאחד את גוון האור, אנחנו זורקות את הצבע גם לאזור הרקות ולמעלה על המצח, קצת על האף, לאחד את הגוון הכללי. נייס. יפה מאוד. אנחנו מוסיפות קצת ברק לעצמות הלחיים עם פלטת השימרים של ג'ייד. אנחנו לוקחות קצת עם מברשת שמתאימה לשימרים, במקרה הזה מברשת של סיגמה, F35. מור, תראי להם את עצמות הלחיים היפות המדהימות שלך. וקצת אנחנו מעלות את זה לכיוון, כמו בצורה של סי שייפ. וואו, אני לא רוצה להוריד את האיפור הזה לעולם. ייי. מה יקרה בערב? תבואי שוב, אנחנו נעשה עוד סרטונים. זה כמו סינדרלה. מחצות היא הופכת. לא, אבל עצמות הלחיים שלך פשוט מדהימות, כאילו. וקצת על הסנטר, לאורך האף.
יש בנות שמאוד אוהבות להוסיף קצת את השימר בקופיד בואו, שזה האזור הזה. אנחנו עוברות לשלב, כמה שלבים אחרונים, אנחנו צריכות לשים את האייליינר. במקרה הזה אני לוקחת את הטוש אייליינר של בורז'ואה. אז מור תמרח לעצמה את המאסקרה המהממת שלה, של לנקום. שאני זאת שהכרתי לך אותה. שאת שהכרתי, נכון, נכון. טוב, אני הצטרפתי למור פה בישיבה. אנחנו הולכים לסיים את הלוק הזה, המהמם הזה, באמת זה יצא מהמם, ולא בגלל שאני עשיתי את זה, ולא בגלל שהפנים שלך כל כך יפות, אלא פשוט באמת צירוף של השניים. האמת שאני מתה על זה. אנחנו יכולים לסיים את הלוק עם אודם שאני מאוד אוהבת, ואני חושבת שהוא יתאים לגוונים שבחרנו. זה אודם של קיקו, זה מספר שלו O1. זה הגוון שאנחנו בחרנו בו, גוון ניוד מאוד מאוד מיוחד. אני שמחה שאנחנו מציגות את זה, כי אפשר להשתמש בסגנון הזה, בצבעים האלה ובטיפים האלה, לכל איפור ערב שאתם יוצאות למסעדה וכולי. גם אם תשתמשו רק בחלק מהטיפים שניתנו פה, אני חושבת שזה בהחלט מוסיף המון. בטוח. אז מור, בואי תעשי לנו ככה איזה קלוז-אפ כזה יותר למצלמה.